האם ידעתם שמזגנים הם צרכן החשמל מספר 1 בישראל? בקיץ הם אחראים ל-45-60% מתצרוכת החשמל הארצי. ככל שתורידו את המעלות במזגן, ככה בעיר סביבכם יהיה יותר חם. זה נקרא אפקט אי החום העירוני. כדי שלא נצטרך לסבול מההשלכות של האפקט הזה, וגם כדי שנוכל לחיות בנוחות, הנה המדריך המלא לשימוש ידידותי לסביבה במזגן. 1. הטמפרטורה האידיאלית היא 24-25 מעלות. בטמפרטורה הזאת הגוף עובד הכי טוב, וגם זה לא באמת ריאלי לקרר את הבית ל-16 מעלות. 2. כשמדליקים את המזגן צריך לסגור את כל החלונות והדלתות, כי המזגן לא יכול לקרר את כל השכונה, אבל הוא ינסה וזה יצרוך המון חשמל. 3. נכוון טיימר כדי שהמזגן לא ידלוק סתם כשאין אף אחד בבית או כשאף אחד לא צריך אותו. 4. לא ישנים עם מזגן, זה מתכון ודאי לשפעת באמצע אוגוסט. 5. שנייה לפני שמדליקים את המזגן תאווררו את החדר להוציא את כל האוויר החם שעמד בחדר. וטיפ הזהב, אפשר להדליק מאוורר וככה הוא יפזר בעצם את האוויר הקר שהמזגן עושה, וככה אפשר אפילו להחליש את המזגן. זהו, עכשיו אתם יכולים להדליק את המזגן ברוגע, כי אתם יודעים איך לעשות את זה באופן הכי ידידותי לכיס, לבריאות ולסביבה. בהצלחה.